ברוכים הבאים לפנטזיה, פרויקט מגורים ייחודי ביוקנעם. עוד פרויקט מושלם מבית האחים פתחי. דמיינו שכונה קסומה, התובלת בירוק ומוקפת בגנים פורחים. דמיינו שבילי הליכה ושבילי אופניים לטיול בשכונה ומחוץ לה, וכן אזורים ציבוריים ירוקים ומטופחים. בשכונה החדשה והירוקה תמצאו גם מרכז מסחרי ומבנה חינוך. פרויקט פנטזיה הוא מתחם פרטי סגור, הכולל שערים חשמליים ושתי חניות לכל יחידה. הפרויקט מציע דגמים שונים וייחודיים של בתים ודירות, כך שכל שנותר לכם הוא להתאים את בחירתכם לפנטזיה שלכם. דירת גן או דירת גג, קוטג' או פנטהאוז, המגוון רחב. הגענו הביתה. כך אנו רוצים שתרגישו כבר בכניסה לכל בית או דירה שתבחרו. לכן עיצבנו את פנים הבית בחום ובאהבה לנוחותכם המרבית, ובלי לוותר על חדשנות ועל פרקטיות. החללים בבית וחדריו מרווחים ומזמינים למגורים, להתפנקות ולהנאה. במיקום מושלם בטבע, ועם זאת קרוב ונגיש לכבישים ראשיים ולכל מה שהעיר יוקנעם מציעה, בשכונת חלום אקולוגית מוקם פרויקט הבוטיק פנטזיה. ביוקנעם טבע פוגש קדמה. העיר הירוקה מציעה לתושביה פארקים וגנים מלבלבים, מרכזים למסחר, לפנאי ולתרבות, ואזור תעשיית הייטק שממשיך לצמוח ולהתפתח. אין ספור גני שעשועים לילדים, וכן מערכות חינוך חדישות ומתקדמות. זה יותר מ-20 שנה שחברת האחים פתחי בונה בחזית הנדל"ן בישראל. החברה בנתה אלפי יחידות דיור בשכונות רבות ברחבי ישראל, הקימה בתי ספר, מתנסים ומבני ציבור רבים. הקפדה על האיכות של התכנון והבנייה, חומרים יוקרתיים, רמות גימור גבוהות ועמידה בלוחות הזמנים, כל אלה עושים את החברה למובילה בתחומה. פנטזיה, יצירת מגורים מושלמת ביוקנעם.